תשמעו טוב ילדים מתוקים וחמודים, אני רוצה לספר לכם סיפור, אבל תספרו אותו בערב שבת לילדים, לאחים שלכם ולהורים שלכם. תזכרו טוב טוב את הסיפור. היה שני אחים שהיו גרים באשקלון. האחים האלה היו יראי השמיים, לומדי תורה, היו גם עובדים, הם עבדו במסחר, ביושר, והם היו אוהבים אחד השני, והם הצליחו לאט לאט ונהיו עשירים גדולים. השכנים הגויים שלהם, העובדי אלילים, מאוד צנעו אותם. הם כל הזמן עשו תחבולות איך לגנוב להם את הכסף ואת הרכוש, כי הרי האחים האלה התעשרו ובנו בתים יפים. הם אמרו, יש לנו רעיון, ככה הם תקסו ביחד. כשהם יעלו לירושלים בפסח, הם יעלו בטח 7 ימים. אנחנו ניכנס לבית, נגנוב להם הכל, נשרוף להם את הבתים, וככה כשהם יבואו, הם לא ידעו מי עשה את זה. רבותיי, האחים האלה החליטו שהם עולים לירושלים באותו שנה, והם אמרו אחד לשני, בוא נביא סוסים טובים, נביא עגלה טובה, נעמיס אוכל, נעמיס כבשים, כדי שנוכל להקריב את הכבשים בבית מקדש. אמרו ועשו, קנו עגלה עם סוסים חדשה, הם היו עשירים, עם 4 סוסים, והם החליטו לעלות לירושלים. ואכן כך עשו. השכם בבוקר, קמו אחים, עלו על העגלה, ונסו לירושלים. תשמעו טוב ילדים טובים. באותה שעה שהם יצאו, השכנים הרעים, הגויים שהיו להם, הם לא ראו אותם שהם יצאו. כאשר קמו והסתכלו בבוקר לעבר בתי האחים, הם היו בטוחים שהם כבר עזמו, הם כבר עזבו לירושלים, כי הם אמרו לכולם שהם עוזבים לירושלים, והם מבקשים שהם ישימו עין על הבית שלהם. הם חשבו שהשכנים מאוד מאוד אוהבים אותם, וכי הם כל הזמן חייכו אליהם, וכל הזמן השכנים הגויים הראו להם שהם מאוד אוהבים אותם. הם לידו שהם מתקסים עליהם, והם רוצים לקחת להם את הרכוש ואת הבית. תשמעו טוב צדיקים יקרים. כשיצאו האחים, אז השכנים ישנו, וכשהם קמו, הם ראו את האחים, יושבים במרפסת, ואוכלים ארוחת בוקר. אחרי זה הולכים, הם הלכו לעבודה וחזרו. הם אמרו, בטח הם הרגישו בכוונתנו שאנחנו רוצים לסרוף להם את הבתים. אז הם החליטו להישאר כדי שלא נבצע את תוכניותינו, ככה אמרו השכנים, והצטערו שלא יכלו לעשות מה שהם רצו לעשות לאחים. באמת האחים לא היו באשקלון, שהרי הם עלו לירושלים. אז את מי ראו השכנים? רבותיי, ילדים מתוקים, הם לא ראו בני אדם, הם ראו מלאכים בדמות של האחים האלה. פשוט הקדוש ברוך הוא יודע את מחשבות כל אדם, וידע כמובן גם מה שבלב השכנים ומה הם רוצים לעשות. וכאשר יצאו האחים לדרכם, שלח מלאכים בדמות האחים, והיו אלה נכנסים ויוצאים, שיחשבו השכנים שהנה בעלי הבתים נמצאים ולא יעזו להיכנס. בינתיים התכוננו שני האחים לחזור הביתה. אמר איש לרעהו, אתה יודע אחי, עלינו להכין מתנות גם לשכנינו הטובים, בטח הם שמרו לנו על הבתים שלנו בזמן ש שמחנו פה בחגנו ורקדנו כל היום בבית מקדש. מגיע להם
שנקנה להם מתנה. קנו האחים מתנות יפות וחזרו הביתה, והנה מצאו את בתיהם כפי שעזבו אותם, איש לא נגע בהם לרעה. למחרת שובם הלכו אל שכניהם, ברכו אותם לשלום, נתנו להם מתנות יפות שהביאו להם. התפלו השכנים, לא הבינו מדוע האחים מברכים אותם ומביאים להם מתנות. לבסוף אחד העז לשאול אותם, הנסעתם לאיזה מקום, איכן הייתם? אנו האחים בירושלים, אמרנו לכם שאנחנו נוסעים לירושלים. בירושלים? מתי הלכתם? לפני יותר משבוע הלכנו. ומתי חזרתם? חזרנו אמש עם צאת הכוכבים. ואת מי שרתם בבתיכם? לא השארנו אף אחד. מדוע אתם שואלים אותנו את כל השאלות הללו? אמרו השכנים, אנחנו ראינו אנשים דומים לכם. כשהם יוצאים ונכנסים כל אותם הימים. אם ככה בוודאי זה לא יהיו בני אדם. כעת אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שומר עליכם. ברוך על אלוקי היהודים שלא עוזב אתכם. התביישו השכנים מאוד על המעשה הרע שזממו לעשות לאחים, והחליטו להתגייר, כי הם ראו שהקדוש ברוך הוא שומר על היהודים. מאותו יום והלאה הפסיקו השכנים להתנכל לשני האחים וחיו איתם בשלום, כאשר הם התחילו לעשות את תהליך הגיור, ובסוף הם נהיו גם יהודים. אתם יודעים מה לומדים מפה? שמי שעושה מצווה לא מפסיד. אדם שעושה בבית שלו מצוות ולומד תורה, אף פעם לא יכנסו לו גנבים לבית. אף פעם לא יכנס להם כל מיני דברים לא טובים לבית. אז יהיה רצון שנזכה ללמוד תורה בבית ולהיות אנשים טובים ויראי שמיים. ונעשה הרבה מצוות. חזק וברוך ילדים מתוקים. נעבור עכשיו לסיפור הבא.